הלאה, נעשה הקדמה קצרה למי שלא היה פה ונמשיך הלאה. דיברנו על עניין שאין עניין לפרוש מהחומר, יש עניין לקדש את החומר. וזו תפיסת עולם אחרת לגמרי, כי היה תפיסת עולם בעבר שבן אדם בשביל להתקדש היה צריך מן להתנזר ולפרוש מכל חומר ומכל דבר. את זה בעל התניא שולל, כי הוא אומר אין לנו עניין של להיות נזירים. כן? נזיר בתורה זה אחד שעזב את היין, עזב כל מיני תאוות. ובעל התניא שולל את זה, והוא אומר העניין של החומר הוא עניין שבעצם הגדרנו את זה כמו יהלומים על הרצפה. כי מה זה, על מה דיברנו מי שלא היה פה, ומי שכן היה פה גם תמצות. הוא אמר לנו, רוב המעשים שאנחנו פוגשים בחיי היום-יום, זה נקרא מעשה חולין, אין בו שום קדושה. עכשיו אין בו שום קדושה, אני יכול לקדש אותו ואני יכול להוריד אותו. יש מה שנקרא 4 קליפות בסך הכל. זה יש קליפת נוגה שיש בו טוב ורע מעורבב, ויש 3 קליפות טמאות. זה ככה זה נקרא בעולם הקבלה. עכשיו 3 קליפות טמאות זה דברים שהם אסורים. הסברנו שאיסור זה אזוק. זה כביכול משהו להבדיל, לא משנה מה אני אעשה, ולא משנה מי יעשה, אפילו שיהיה צדיק עולם, משה רבנו, לא יכול לתאר את החזיר. למה? החזיר הוא אסור. אז כל מיני, מה שכתוב בתורה שהם אסורים, התורה אומרת הוא אזוק ואסור. אתה לא יכול לעשות איתו שום דבר. וזה נקרא 3 קליפות טמאות. עכשיו, מה קורה בקליפת נוגה? קליפת נוגה זה רוב מעשה היום-יום שאנחנו פוגשים ביום-יום. זאת אומרת, מאכלים, דברים, דיבורים, מחשבות, זה מעשה היום-יום. בעל התניא הוא לא פשרן בדבר אחד, כי הוא אמר לנו, תשמע, אין באמת משהו בין לבין, פרווה. יש או שאתה בקדושה או שאתה בצד אחר. זה נקרא או שאתה במציאות האלוקית, ואם אתה לא, אתה נמצא כרגע בנקרא סטרא אחרא, זה צד אחר. מה זה הצד אחר? כל שהוא לא קדושה הוא צד אחר. עכשיו, מה קורה במעשה היום-יום שלנו, שאנחנו אוכלים, שותים, עושים? הוא אומר, תשמע, אם אתה לא עושה את זה לשם עבודה, הכוונה שאני אוכל, שיהיה לי כוח לעשות דברים טובים, לעשות את עבודת השם, להיות אז, הדבר הזה הוא נקרא קליפה. ברגע שהוא נקרא קליפה, אני לא מקדש אותו. עכשיו, הסברנו פחות או יותר, בשביל להבין את הרעיון, מה כל הטררם הזה שבכלל אנחנו עושים על אוכל. הרי, תחפש כמעט בכל הדתות, אם לא ממש בכל הדתות, אין לך עניין של מה לאכול ומה לא לאכול. זאת אומרת, שמה, יש לך מצוות בדת, מה לעשות, מה לא לעשות, איך לעשות את הדברים. זה לא משנה בכלל, באף דת, איזה אוכל אתה מכניס לפה. ופה אנחנו רואים שחז"ל והתורה בכלל שמה לנו הרבה דגש, מה עושים, מה אתה בן אדם מכניס לפה. ואתה אומר, מה אכפת לבורא באמת, אם הוא מצווה אותי לשמור שבת, הוא מצווה אותי לעשות דברים טובים, באהבת חסד וכולי, בנתינה. מה אכפת לו בכלל מה אני מכניס לפה? והרעיון, זה רעיון מהפכני שבעל התניא בעצם התחלנו ללמוד אותו, ואנחנו נראה את זה גם את השיעור הזה, כי זה דבר מהותי להבין את הדבר. שאני מחזיק עכשיו את המשקף הזה, אני אומר, אני והמשקף זה 2 דברים שונים. המשקף הוא חיצוני לי, הוא פנים. ברגע אבל שאני לוקח את האוכל, ואת האוכל אני מכניס בתוכי, האוכל הוא נהיה חלק ממני. זה לא דבר חיצוני לי. זה, כל מה שאני לא מכניס לתוך הגוף, הוא חיצוני לי. אני יכול להחזיק אותו, לשים אותו, ללבוש אותו. אבל ברגע שאני מכניס את הדבר פנימה, הוא הופך להיות חלק ממני. הבשר, הדגים, המים, השתייה, כל מה שאני מכניס פנימה, זה נהיה חלק ממני. אומרים לך, תשמע, אם זה נהיה חלק ממך, אז הדבר הזה צריך שיהיה לשם הייעוד שלך. הסברנו מי שלא היה פה פעם אחרונה, שאנחנו אמרנו, יש ייעוד לכל דבר, לדומם, צומח, חי ומדבר. הדומם, הייעוד שלו זה להוציא צומח ממנו. זה הדומם מתעלה ונהיה לצומח. הצומח הוא מזון לחי, והוא הופך, החי הזה, הצומח הופך להיות באמת בסיס קרקע לחי. החי הזה הופך להיות בסיס קרקע למדבר. זאת אומרת, כל דבר מתעלה ומתעלה ומתעלה, ואני בתור אדם, נזר הבריאה שירדתי פה לעולם הזה, אני אומר, תשמע, אתה צריך לקדש את הכל, כי ברגע שאני יוצר את השרשרת הזה, יוצא שהאדמה עשתה את שלה, הצומח עשה את שלו, החי עשה את שלו, רק אתה לא עשית את שלך. לכן מאוד מאוד חשוב, בעל התניא אומר לנו, בכל דבר שאני פוגש, לעשות אותו בדברי קדושה. אני מתעלה מזה ואני מעלה את העולם. כי כל מה שירד הנשמה לעולם הזה, היא לא ירדה בשביל עצמה. הרי אחד השאלות שבכלל אפשר לשאול, אתה אומר, למה הבורא עשה את הדבר הזה? הרי הסברנו את זה כמה פעמים, אני זה החלק הרוחני, זה לא הגוף. אז אם זה החלק הרוחני, למה החלק הרוחני בכלל צריך מזון? הרי יכל הבורא לעשות אותנו בדיוק כמו שאנחנו, בלי להצטרך מזון. הוא יכל לעשות את זה.
מה? שאף פעם לא נרגיש רעבים ואף פעם לא נצטרך לאכול. לכאורה, זה גם יכולנו לחיות ככה אם הבורא עשה את זה. אז למה הוא עשה את הדבר שאנחנו, המזון שאנחנו אוכלים, הוא זה שיתחזק את הגוף? אתה אומר, למה? הוא לא רק שהוא מתחזק את הגוף, הוא מתחזק את הנשמה. בן אדם לא יאכל, לא ישתה שבוע, שבועיים, הוא ימות. אתה אומר, רק רגע, אם החלק הרוחני זה הבורא שם בך, אז מה זה קשור בכלל לאוכל הגשמי? בשביל מה צריך את זה? והבורא אומר, זה בדיוק מה שאמרנו כרגע. אתה ירדת פה לקדש את כל העולם. אתה באמת מקדש את כל העולם. כי כל הדומם צומח חי, זה באופן טבעי, הם לא מודעים אפילו למה שהם עושים. האדמה לא חושבת אם להצמיח את הצומח או איך לעשות את זה. זה יוצא באופן טבעי, זה בטבע של הדבר. אצלנו זה לא בטבע לקדש את החומר, וזה עבודה קשה. זה עבודה קשה, כי תכלס אתה אומר, עכשיו בא לי לאכול ולא אכפת לי, אני רוצה לאכול כי אני תאב לאכול. אז פה הבעל התניא אומר, תשמע, יש לך יהלומים על הרצפה, אתה יכול לאסוף את היהלומים האלה. מה זה היהלומים האלה? כל מה שאתה פוגש בדבר שאתה עושה איתו, מעשה חולין לחלוטין, אפשר לקדש אותו. הסברנו מה זה הקידוש הזה שאני עושה בו, זה בסך הכל אני אומר, הרי הכל זה כוונה בראש. הבורא אומר, תשמע, יש מעשים שאתה חייב לעשות, אבל יותר מהמעשה עצמו אני רוצה את הכוונה. הכוונה זה הכוונה, את הלב האמיתי שלך פנימה. כי זה שאתה תעשה את זה כמו רובוט, אמנם זה טוב, אבל זה עוד לא המטרה. המטרה זה שנגיע למציאות, שנהיה מחוברים באמת לבורא. עכשיו, על התחברות של הבורא זה תהליך, ויכול להיות תהליך מאוד ארוך. כי תכלס, אנחנו לא מורגלים לדברים האלה. אנחנו אמרנו, הרבה פעמים אנחנו עובדים על אוטומט. בא לי, אני פשוט קם ועושה. אני לא חושב אפילו למה אני עושה את זה. אבל פה שמים לנו הרבה דגש. בעל התניא אומר, זה נכון, אבל בשביל להתרגל למשהו אחר, אתה צריך עבודה עצמית. והעבודה עצמית זה לכוון שכל מה שאתה עושה שיהיה לשם שמיים. זה לא פשוט בכלל, זה לא פשוט, כי זה צריך הרבה מודעות. עד כאן דיברנו על דברים המותרים. עכשיו עוד פעם הוא יחזור ויגע לנו בנקודות האסורים. מה קורה שבן אדם עושה איסורים, כן? ולמה הדבר המותר, יש הבדל בין אם אני עשיתי דבר מותר. זאת אומרת, אכלתי סתם בשביל תאווה ולא אכלתי בשביל לכלל, לא אכפת לי מהבורא, לא אכפת לי מכלום. ואז את הקליפת נוגה שיש בו טוב ורע, עשיתי אותו רע. אבל הוא רק הרגע. למה הוא רק הרגע? כי בכל זמן שאני אעשה את הטוב, הרע הזה יכול לעלות. כי הוא נקרא מותר. מה שאין כן בדבר האסור. למה הוא נקרא אסור? הוא נקרא מלשון אזוק. אז שהוא אזוק ואני מכניס אותו לגוף, האיסור הזה שאכלתי או שהפעלתי, זה נהיה חלק ממני. מה זה משנה עכשיו אם זה נהיה חלק ממני בדבר האסור? להבדיל, סתם כדוגמה, ניקח שבן אדם אכל מאכל לא כשר, או מאכל איסור. אז הוא אומר, תשמע, ברגע שזה הפך להיות ממך, חלק ממך, מה שיקרה זה רשום שבן אדם מאכיל את עצמו בדברים טמאים, הלב שלו לאט לאט נאטם. כאילו, והוא יסביר לנו איך זה קורה. אבל הרעיון זה, כשבן אדם רוצה להתקדש, רוצה לעשות דברים טובים, רוצה להתקרב לבורא, הוא הרבה פעמים מרגיש שזה איזה סוג של אטימות בלב. והוא יכול לבוא ולשאול את עצמו, למה? למה הרבה פעמים יושבים בשיעור תורה, אחד יוצא מופעם מהשיעור ואומר, וואו, השיעור נגע בי והשיעור היה כל כך טוב, וזה הרגשתי שזה מדבר עליי. ואחד יוצא, כאילו זה לא נגע, לא פגע, יצא מהאוזן אחד לאוזן השנייה. אומרים, כי הרבה פעמים המאכלות האסורים האלה, זה נהפך להיות חלק ממך. וכשזה נהיה איסור, האיסור הזה שוכן בך, זה משהו כביכול שכבה על הלב שאוטמת את הלב. וכשהלב שלנו אטום, קשה לנו לקבל דברי קודש. זה עושה אטימות. לכן, אחד הדברים שאומר לבן אדם, קודם כל תמנע את עצמך מלעשות איסורים או לאכול בכלל מאכלות אסורים. כי האיסור הזה מטמטם לנו את הלב ונטמטם בם. כן, נטמטם, הכוונה, הלב נהיה לאט לאט עוד יותר אטום ויותר אטום, עד שכדי כך שהוא בכלל לא מרגיש שום צורך להתקרב לתורה ושום צורך להתקרב לדת. הוא יכול להגיד גם אני לא מאמין שיש בורא לעולם וכו', כי זה הידרדרות לאט לאט. עכשיו פה זה בדיוק הפרק שלנו. זה הפרק כמעט המסכם שלנו על עניין של הנפש הבהמית. בפרק הבא הוא יתחיל לפתח עוד נושא. אבל בואו נראה את זה, כיוון שגד אמר לי השיעור רק שעה, אז בואו נפתח את זה ככה יותר, נראה את זה מבפנים. חטא. לא, אנחנו המשכנו. חבר'ה, תודה רבה למונר שהביא קצת מהתופינים. החומר היקר שלנו. אשריך. לקדש את החומר. בדיוק. תקדשו. הלאה, בוא נראה. איזה פרק? פרק ח' ועוד זאת במאכלות אסורות.
שלכך נקראים בשם איסור, מפני שאף מי שאכל מאכל איסור בלא הודע לשם שמיים, ועבד את השם בכוח האכילה ההיא, וגם פעל ועשה וקרא והתפלל בכוח האכילה ההיא. אין החיות שבה עולה ומתלבשת בתיבות התורה והתפילה כמו היתר, מפני איסורה בידי סיטרא אחרא משלוש קליפות הטמאות. שימו לב, זה נקודה מאוד מחמירה פה לכאורה. למה? אתה אומר, תשמע, הלכתי למסעדה, רשום שם כשר למהדרין, אבל גם הבעל הבית לא ידע שנתנו לו נבלות. במקום לתת לו סטייקים טובים, נתנו לו נבלות וטרפות. והוא מאכיל אותי ואני אוכל ואני בטוח שאני אוכל מהדרין. הוא אומר, אין קשר בין המציאות למה שהכנסת לבין, כי הרבה פעמים יש לנו את התחושה, תשמע, אני עשיתי את שלי, הלכתי למקום מהדרין, שילמתי מלא כסף על המהדרין הזה, אם יש איזה בעיה, זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלי. זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם... למה זה השתלשל דווקא אליי שאני אוכל את המאכל הזה? לא, אבל בכלל, אם זה לא היה, עזוב טרף או לא טרף, אם זה היה מורעל, אתה לא יכול להגיד, שמע, אני אכלתי את הרעל, ואם זה באמת, שהוא יקבל את הרעלת קיבה. זה לא יקרה. מי שיכניס את הרעל בפנים, הרעל ישפיע עליו. אתה אומר, אבל אני באמת השתדלתי ורציתי ועשיתי ופעלתי. הוא אומר, זה נכון שאתה עשית ופעלת. במציאות, מה נכנס לך לגוף? איסור. כיוון שהאיסור הזה נכנס לגוף, הוא נהיה חלק ממך. עכשיו שזה נהיה חלק ממך, אפילו שלא באשמתך, הדבר הזה גורם שיש משהו אסור בתוך הגוף שלך. אסור, אמרנו, איסור זה מלשון אזוק וקשור. יש משהו כרגע אסור בגוף של בן אדם, שזה נהיה חלק ממנו. וממילא, איך אפשר לדעת, אבל באמת, כמו שאתה עכשיו ישבתי במקום ונתן לי לאכול זה. איך אני אמור לדעת? אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת. אנחנו יכולים לעשות השתדלות. אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת מה באמת מאכילים אותנו באף מקום. רק אם כן, בן אדם, גם שהוא הולך אפילו לסופר, קונה בשר, הוא חושב שהוא באמת קונה מהדרין, או אוטוטו מתקרב פסח. אנחנו יודעים שהרבה פעמים קנו אנשים מצות מהדרין של המהדרין, עבודת יד בפסח, ובעצם יצאו שהערבים עשו את זה, ובכלל אין בזה לא עבודת יד ולא עבודת גרביים, והוא אוכל בכלל חמץ גמור. בדיוק, אז מה השתדלות פה? אני עושה השתדלות שאני הולך לקנות במקום טוב, שיש לו תעודות ויש לו הכל, ואני קונה משם. אין לי יותר מה לעשות. אבל זה כאילו כן יעזור את ליבי, אבל לא עשיתי עבירה בשמיים. אני כן נוטם את ליבי, זה אוטם את הלב. נכון, זה נקרא שוגג. עבירה לא קיבלתי עבירה. זה נקרא שוגג. השוגג, רחמנא פטריה. זאת אומרת, זה אנוס אפילו, יש במקרה שזה אנוס. זה אנוס. זה יקשה עליי בהמשך למצוות ולהתקרב. נכון, כי האיסור נכנס בפנים. זה שבן אדם שגג וכולי, או שאפילו היה אנוס, אומרים לו, תשמע, על אונס לא מחייבים בשמיים. אבל בסופו של דבר האיסור נמצא בתוכך. כן, אבל במקומות כאלה, סתם דוגמה, נגיד כאילו, יש משגיח כשרות, אז כאילו... לכן, אני אומר, ההשתדלות שלנו זה לעשות את זה, של לקחת ממקום כשר, ממקום שאנחנו יודעים שזה בדרך כלל, בסופרים גדולים, לא עושים שטויות, לא מתעסקים עם זה. זה יכול להיות בחנויות יותר קטנות, או במסעדות קטנות, ששם אתה אף פעם לא יכול לדעת אם באמת, אלא אם כן אתה מכיר את המשגיח, שהוא באמת משגיח שם, ואז אתה סומך עליו. אבל ככה, אנחנו רק עושים השתדלות. עוד פעם, שימו לב כמה דגש, ופרק שלם הוא שם על זה, להגיד לנו כמה האוכל שאנחנו עושים לגוף, הוא מאוד מאוד חשוב. כי אנחנו אמרנו, בכל תורה באומות העולם אין את זה, רק אצלנו יש את זה. כלומר, הבורא, תדע לך, זה הקשר שלך בין הרוחני לגשמי. מה שמחזיק את הגוף שלך זה המאכל. ולמה נעשה לנו שהמאכל יחזיק את הגוף שלך? בשביל שאת המאכל הזה תעלה לקדושה. וזה אפשרי, וכל אחד יכול לעשות את זה. רק זה לא פשוט, זה צריך כל הזמן להתאמץ ולחשוב איך אני אוכל. ואמרנו, להיות עובד השם, זה בכל פעולה שאתה עושה זה יכול להיות. הסברנו מי שלא היה פעם שעברה, גם כשאני מחליף טיטול לילד, גם כשאני עושה כלים, גם כשאני עושה... אם אני עושה את זה בגלל שאני אבא טוב, בגלל שהבורא ציווה אותי על אורות, על אבהות, על זוגיות, אז בכל דבר אני עושה את מרצון השם. כאילו כוונות בכל דבר שאני עושה לכוון? בכל דבר שאני עושה, אם אני מכניס את הבורא לדבר, אני מקדש את הדבר. אמרנו, תראה כמה זה פשוט, וזה כמעט קשה מאוד ליישם את זה ביום יום. בן אדם יוצא מהבית, ולפני שהוא יוצא, שם את היד על המזוזה ואומר, ריבונו של עולם, תן לי סייעתא דשמיא, בכל מה שאני אעשה היום, שיהיה על הצד הטוב ביותר, שיהיה לי הגנה, שאני לא ייפול בדברים אסורים, שאני אעשה את מה שמוטל עליי לעשות, שאני אעיר את העולם במעשים הטובים שלי. הוא כאילו שם שכפ"ץ על עצמו מצד הבורא, כי הבורא אומר, יופי, אתה התחלת את היום, אתה כבר מקשר אותי אליך, אז אני אתן לך את הסייעתא דשמיא. מה שאין כן שבן אדם, אני נותן את זה הרבה במקומות אחרים שאנחנו מדברים, בשיעורים אחרים, תראה,
יש עניין שבכלל, שאם אנחנו מדברים על דברים אסורים, גם שבן אדם הולך, יש הרבה פעמים שהאנשים לא צנועות ברחוב ולא צנועות בכלל. עכשיו, אם בן אדם הולך בימי קיץ לחתונה, והחתונה היא לא חרדית, זאת אומרת, שמה, קרוב לוודאי שאתה תראה נשים חצי ערומות. עכשיו, מי שקצת מתחיל לשמור את העיניים, זה קשה. מי שלא שומר את העיניים זה דבר פשוט, אבל מי שמתחיל קצת לשמור את העיניים, כי הוא רוצה להתאר קצת יותר ברוחניות, אז אומרים לו, תשמע, אתה הולך לשם, אם אתה לא עושה הכנה לעצמך, קרוב לוודאי שאתה תיפול, כי העיניים הם הסרסורים של האדם, ונפש האדם היא כל כך אוהבת את התאווה הזאת של נשים, שזה כל כך מוטבע בנו, כי חז"ל אומרים לנו, לא לתוהו ברעה לשבת יצרה. הבורא רוצה שיהיה פריה ורביה, הוא נתן כוח תאווה של נשים כל כך גדול בגברים, שרוצה או לא רוצה, העיניים משוטטות, וזה קשה לשלוט על העיניים. אז מי שקצת רוצה לעשות איזו עבודה עצמית, והוא אומר, אני רוצה להתקדש, אבל מה אני אעשה? אני הולך למקום, חבר יקר, ואני אוהב אותו, ואני רוצה להיות שם, וכולם קרוב לוודאי שיהיו חשופות. ברגע שהוא רק מתלבש, והוא יוצא מהבית לחתונה, ואומר, ריבונו של עולם, תעזור לי, אני באמת רוצה לא להיכשל בשמירת העיניים, רק אתה יכול לעזור לי. ברגע שהוא עושה את זה, הוא בעצם שם, כמו שאמרנו קודם, שכפ"ץ על עצמו, והבורא נותן לו סייעתא דשמיא, שגם אם הוא יגיע לשם, כי דרך אגב, כל מה שאנחנו חוטאים בעיניים, זה לא בגלל העיניים. אל תתבלבל. אנחנו אומרים בקריאת שמע, ולא תטורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם. אתה אומר, למה לא רשום בחר? אתה היה צריך להגיד, לא תטורו אחרי עיניכם ואחרי לבביכם. אומר, לא, מה שהלב רוצה, העיניים יראו. זה לא מה שהעיניים רוצות לראות. כי אני ואתה יכולים להסתובב ברחוב, אתה, סתם דוגמה, כולנו עכשיו נצא לרחוב, נלך פה ברחוב ויצמן. אחד מאיתנו מחפש מכונית סובארו אדומה. אתה תראה אם יעבור מכונית אדומה, רק הוא יקלוט אותה. מישהו, כולנו נסתובב פה, נגיד, ראית איזה מכונית עברה פה? לא נשים לב. למה? כי רק הוא חיפש את הסובארו האדומה, רק הוא יכול לקלוט אותה. למה? הלב שלו חיפש את הדבר. אומר לך, תשמע, לא תטורו אחרי לבבכם, אם הלב שלך מחפש את הדבר, העיניים שלך יראו את זה. אבל אם אתה לא באמת, הלב שלך לא שמה, אז גם אם יעבור משם מה שעובר, ענייננו חצי שעה או מה, או לא משנה מה, אתה פחות תשים לב לזה. למה? כי אתה לא מחפש את זה. אז יוצא בעצם שאנחנו מסתכלים בעיניים, זה לא רק, העיניים זה גמר המלאכה. מה שהתחיל את המלאכה זה הלב. ולכן בתורה אצלנו כל הזמן מדברים הלב, הלב, הלב. אל תתבלבל, הלב זה העיקר. אם אתה נותן את הלב שלך לבורא, אתה נתת את כל כולך לבורא. והלב הוא הכי חשוב. כי ברגע שהלב שלי רוצה לעשות דברים טובים מהשמיים, כי זה אנחנו אמרנו, בדרך שאדם רוצה ללך בו מוליכין אותו. אם הלב שלי רוצה לעשות טוב, יוליכו ויתנו לי לראות טוב. אבל אם הלב שלי במקום רע, אז אני אראה את הדברים הרעים. זה ככה, זה תמיד. אז זה נקרא שמירה וחפץ, שאני נותן סייעתא דשמיא לעצמי, שבעצם כל דבר הרי ההבדל היום בינינו לבין הסבתות הישנות, מי שיש לו סבתא מאוד מבוגרת, אתה תראה שרוב רובם של הסבתות תמיד, ברוך השם, משתבח שם, אתה אומר, וואו, איזה אמונה היה להם, אמונה כל כך פשוטה, שכל דבר שהם עשו, היא בישלה, היא עשתה, היא פעלה, זה הבורא נתן לי את הסייעתא דשמיא, זה היה בגלל, אתה אומר איזה אמונה טהורה היה להם. אנחנו היום בדור של כל כך שפע וכל כך הרבה דברים שהם קשה לנו להתחבר לזה, כי זה דורש מאיתנו כל כך הרבה עבודה, שבעבר אצלהם זה היה פשוט. מה שאצלהם בעבר היה פשוט, אצלנו היום זה נהיה עבודה קשה. למה? כי התאוות והגשמיות והחומריות כל כך חזקים, שלא היה את זה באף דור. אף דור לא חווה את השפע שאנחנו חווים היום. וממילא בכל השפע הזה, לבוא ולעשות את השפע הזה לעבודת השם, זה כבר נהיה מאוד קשה. זה נהיה עד כדי כך קשה שהאמוראים שבזמן הגמרא לפני 1800 שנה אמרו יהי תבלך המיני, יבוא משיח ולא רוצה להיות בדור שלו. זה שמואל אמר את זה. למה? כי הוא אמר הדור יהיה כל כך קשה, האמונה תהיה כל כך קשה, הכל מותר, הכל בגדר פרוץ, הכל בגדר שרק תעשה הכל בחופשיות. איזה אורח הגיע לנו. איש יקר מאוד. אז אחרי שזה כל כך קשה לעשות את זה, לבוא ולקדש את החומר, זה רוח הדברנה. אבל בעצם בעל התניא אומר, תשמע, פה כל היהלומים שיש לנו, זה בדברים האלה. אז עכשיו בואו נראה את הדברים האסורים. בדברים האסורים. אז אמרנו, אפילו הוא אוכל את זה בלא יודע, כן? ואפילו איסור דרבנן, שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. ולכן, גם היצר הרע וכוח המתהווה לדברים האסורים, הוא שד משדין נוכרין. כבר אני אסביר את הכל. שהוא יצר הרע של אומות העולם, שבנפשותיהם משלוש קליפות הטמאות. הוא אומר לנו פה, עכשיו אנחנו נראה, יש כביכול, הוא אומר, איך יהודי בכלל יכול להגיע לאיסורים?
למה? הוא אומר, הרי הנפש הבהמית שלנו, אמרנו, יש לי נפש אלוהית שהיא כל כולה רצון לבורא. יש לי נפש בהמית שמפתה אותי לעשות את כל הדברים שזה לא לאלות. הוא אומר, גם הנפש הבהמית היא מקליפת נוגה. קליפת נוגה זה טוב ורע מעורבב, יש בה טוב. אז איך פתאום מהטוב, שזה קליפת נוגה, שזה כביכול הוא דבר במהות שלו הוא טוב, איך הוא מתהווה לדברים אסורים? הוא אומר לנו, זה רק בגלל שהדבר, הנפש הזאת, היא מתהווה לדברים של היתר, תוך כדי שהדברים מתהווה לדברים של היתר, היא יכולה לבוא גם לדברים של איסור. מה הרעיון של זה? הרעיון, ככל שבן אדם נמצא יותר בכל התאוות שיכול להיות, ובפרט בתאוות האכילה או תאוות נשים, הוא מפתח על עצמו כביכול שהוא מרכז הבריאה. הוא אומר, תשמע, נכון יש את הבורא, אבל יש גם אותי, ואני רוצה כרגע ליהנות כאן ועכשיו. וברגע שזה התפיסת עולם שלו, והוא נהנה מכל מה שהוא יכול ליהנות בעולם הזה, לאט לאט מה הוא עושה? אנחנו אמרנו, אם יש את הקליפת נוגה, שזה טוב ורע מעורבב, ואני אוכל את זה רק בגלל שאני טעה, רק שאני רוצה, אומר לך, היה בזה טוב ורע, עכשיו את הטוב והרע זה כיוון שלא קידשת אותו, זה ירד לרע. כיוון שאתה מורגל כבר, אפילו את הדברים שהיה מותרים, לעשות אותם כל הזמן בצד הרע, כי אתה עושה אותם רק לתאווה שלך. זה נקרא שד משדין יהודאין. הוא אומר, גם אחר כך שהשד הזה כבר מצוי בפנים, השד הזה כביכול מתפתח והוא עושה נראה שד משדין נוכראין, ואז גם אתה מגיע לייסורין. זאת אומרת, אף פעם בן אדם לא מגיע לייסור קיצוני ישר. האיסור הקיצוני לא מגיע ישר, הוא מגיע תוך כדי תהליך, שהוא קודם כל מתיר את המותר בשפע, וכיוון שהמותר הזה מותר בשפע, לאט לאט הוא יורד גם לייסורין. לכן הוא קורא לזה שד משדין נוכראין. זאת אומרת, הדבר הזה זה תהליך, זה לא נעשה לבד. אבל כיוון שזה נעשה בהיתר, לאט לאט זה נהיה באיסור. כי בן אדם, בדרך שהוא מתיר לעצמו כל הדברים המותרים, הדברים נעשים להיות לו כהרגל. וכיוון שזה נהיה כהרגל, לאט לאט הוא גם פוגש בדברים האסורים, וכשהוא עושה פעם ראשונה איסור, האיסור הזה בפעם הראשונה זה נראה כאילו, וואו, מה עשיתי? אבל חז"ל אומרים, עבר ושנה נעשית לו כהרגל. זאת אומרת, בן אדם פעם ראשונה יעשה עבירה שהיא לא לפי המידה שלו. כל אחד יש לו איזה סוג של קו אדום, שהוא אומר, שמע, את זה אני לא יכול לעבור, אני לא אעשה את האיסור הזה. פעם ראשונה שהוא יעשה את האיסור הזה, הוא ירגיש כמעין זעזוע, וואו, מה עשיתי? הוא אומר, אבל פעם שנייה שהוא כבר יעשה את זה, פעם שנייה בסך הכל, הוא כבר ירגיש, וואלה, זה לא כל כך איסור מה שעשיתי. פעם שלישית, רביעית, זה כבר נהיה לו כאילו מותר. למה? כי הוא כבר שבר את הזכוכית הזה, שאת התקרה הזאת של האיסור, והאיסור הזה לגביו נהיה היתר. וברגע ששברנו את הזכוכית, את התקרה הזאת של היתר, אז כבר את האיסור, סליחה, של האיסור, לאט לאט לי זה נהיה כדבר מותר. וכיוון שאצלי זה נהיה דבר מותר, זה נקרא עבר ושנה נעשית לו כהיתר. וזה בכל דבר. לכל אחד יש מאיתנו, יש איזו נקודה שהוא אומר, שמה, זה קו אדום. כן? יש כאלה שיגידו, שמה, בכיפור לא יהיה מצב שאני לא יצום. יש מי שיגיד לך, בפסח לא יהיה מצב שאני אוכל חמץ. כאילו יש איזה קו אדום. מה יקרה אם פעם אחת אתה תאכל בכיפור או תאכל חמץ בפסח? בפעם השנייה כבר יהיה לך יותר קל לעבור על האיסור הזה. פעם השלישית כבר תגיד, אז מה קרה? זה מותר. זה לא אסור. מי אמר שזה אסור? וזה ככה בכל דבר, שנבין. זה בכל דבר שאנחנו חושבים שזה אסור ואני לא רוצה לעשות את זה. אם אני עובר על זה פעם, פעמיים, שלוש, זהו, אני כבר את האיסור הזה עשיתי לי זה נהיה כתר. למה? כי אני כבר ראיתי שזה וואו, זה לא. אתה יודע, מי שלהבדיל נמצא בגדל בעולם דתי, בבית חרדי מאוד, בירושלים או בבני ברק, והוא פתאום התוודע לעולם החיצון, והתחיל לראות כל מיני דברים באינטרנט וכולי. פתאום העולם הזה מזהיר לו, כאילו נראה לו ממש עולם שכל הזמן כיסו ולהסתיר את זה ממנו. ואז יש תמיד את הפעם הראשונה כביכול שהוא מחלל את השבת. אז תשמע את האנשים האלה, אתה תראה כמעט כולם אומרים, תשמע, שחיללתי את השבת פעם ראשונה, הייתי בטוח שאני הולך למות. אני בדי, זה לא יכול להיות. מכת חשמל, משהו חייב לקרות. ואז הוא אומר, תשמע, ראיתי שאני עושה את זה, ולא קורה כלום. שבת שנייה עשיתי עוד פעם, ולא קורה כלום. הבנתי שאולי סתם עובדים עליי, וזה גם הכל חרטא. סיפרו לי סיפורים. למה הרעיון שאני רוצה להגיד? כי בן אדם שעושה את האיסור בהיתר, לאט לאט זה יורד ויורד ויורד ויורד. עכשיו זה, לכן, אחד העניינים שלנו כל הזמן, והזכרנו את זה כבר כמה פעמים, לקדש את החומר, זה לא אומר שאני צריך להסתיר ממך את כל מה שיש בחוץ. יש בחוץ עולם נפלא, יש אנשים בלי כיפה, והם אנשים נפלאים ואנשים טובים, ואין קשר. יש מה שאני שומר על הערך העצמי שלי, בלי קשר לעולם. העולם יכול להיות יותר יפה ויותר מוצלח מהצד החיצוני, אבל הרבה פעמים זה חיצוני. כשאתה אומר, למה, אחד השאלות שיש בדעת, כאילו זה כבר משה רבנו שאל, למה צדיק ורע לו ורשע וטוב לו?
אומר, כאילו זה לא פייר, וואלה, אני משתדל, ואני עושה, ואני פועל, ואני הכי תקוע. שם תסתכל בצד השני, אנשים מה זה מתלהבים, ושמחים, ולא עושים שום דבר. ואז כאילו, כשאני מסתכל החוצה, אצלי משהו נוקב, כאילו, אולי זה לא נכון, אולי אנחנו לא במקום הטוב. אולי באמת, עזוב אותך, מה זה משנה? אתה רואה אנשים מאוד מאושרים, גם כשלא מקיימים שום מצווה ושום דבר, ועושים את כל האיסורים. אז העין שלנו מבלבלת, העין שלנו מאוד מאוד מטה. אנחנו אומרים, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. שמואל הנביא היה שקול כמשה ואהרון. ובכל אופן, שמואל שהלך להמליך את דוד המלך, לדוד המלך היה כמה אחים. והוא ראה את האח הגדול אליהו, הוא אמר, זה ראוי למלכות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה לעיניים, אני רואה ללבב. כאילו אנחנו מדברים על בן אדם בסדר גודל של שמואל הנביא, שאומרים לו, תשמע, תסתכל חיצוני, החיצוני הכל מטה. אז הרבה פעמים זה נראה לנו כאילו הדשא של השכן ירוק יותר. אם אתה תהיה אמיתי ואותנטי לעצמך, עזוב אותך, חיצוני זה סתם חיצוני, כי תכלס, אין בן אדם שמאושר תמיד, יש לו את הכל בשפע, אין. אם לא יהיה לו זוגיות, יהיה לו בעיות בפרנסה, אם לא בפרנסה בילדים, אם לא בילדים בבריאות, אין דבר כזה, למה? כי מי מגיע לפה שהוא כולו מאושר וטוב לו? אין דבר כזה. אז כולם יש לו חוויות שהן תמיד הוא צריך, וזה החוויות האלה הן טובות. כי אמרנו, החוויות הקשות הן החוויות הבונות. החיסרון שיש לכל אחד מאיתנו זה הבנייה שהוא צריך לעבוד איתה. אז זה היופי. אז אל תחפש תמיד להסתכל על הצד הנוצץ מצד הפנימי, כי כל אחד יש לו את הבעיות. אבל זה אמרנו, זה בהתחלה, סתם דוגמה, מי שלא רגיל לשמור שבת, שבת זה נראה גיהנום, באמת. כאילו אתה אומר, איך זה יכול להיות? אחד מתענג על השבת, עונג, וואו, והשני עובר את השבת עם חוויה, מה זה בסה? בלי טלפון, בלי סיגריה, בלי חברים, בלי... אתה אומר, וואו, איך זה יכול להיות? הוא לא מורגל לזה, הוא לא מורגל לדבר, וזה נכון, זה קשה בהתחלה. ובהתחלה, הקושי הזה זה בכוונה, כי הבורא אומר, אני רוצה לראות כמה אתה אותנטי ואמיתי, בשביל לתת מעצמך אליי. הרי אמרנו, כל הרעיון של הנתינה, הרי אם אנחנו אומרים לכאורה, יש איזה קושיה, תוך כדי שעכשיו עולה לי איזה רעיון. אנחנו אומרים, הבורא אוהב אותנו אהבה אינסופית בלא תנאי. עכשיו, לכאורה יש פה איזה פגם, למה? אם אני אוהב את ראובן, אני אומר לו, תשמע ראובן, אני אוהב אותך בלא תנאי, מה שתעשה, תקלל אותי, תעשה לי, תזרוק עליי, תעשה, אני אוהב אותך, אני אהיה איתך, אני תמיד יעשה. אתם יודעים מה יקרה לראובן? ראובן לעולם לא יצליח לאהוב אותי. לעולם. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אני אומר לו, תשמע, אני איתך באש ובמים, מה אתה רוצה, איך שלא תראה, מה שלא תעשה, אני איתך. למה ראובן אין לו עמוד שדרה לאהוב אותי? כי בעצם האהבה שהיא הנתינה אינסופית, מה גורם לשני צדדים לאהוב אחד את השני? הקרבה של בין שני הצדדים לשמור על האהבה, זה הטרחה שאני שומר על האהבה. זאת אומרת, הרשום בפסוק, על כן יעזוב איש את אביו ואמו ודבק באשתו והיו לו בשר אחד. זה בן זוגיות. כדי כך אומרים לך, תשמע, תעזוב את אבא ואמא, שזה כל עולמך, ואתה חייב לכבד אותם ולעשות הכל בשביל ההורים. אתה התחתנת, תעזוב אותם. למה? יש לך את האישה. עכשיו, האישה אוהבת אותך, אתה אוהב אותה. אתה צריך להשקיע בה והיא צריכה להשקיע בך. ברגע שיש השקעה משני הצדדים, יכול להיווצר, לא כל הזמן, אבל זה מתכון נהדר להיווצרות של אהבה. כי אני משקיע והיא משקיעה. מה קורה שרק צד אחד משקיע, והצד השני בכלל לא אכפת לו? אם אני משקיע, ועכשיו אני נותן לו את התחושה שבכל מקרה אני אהיה איתו, הוא לא צריך לטרוח בשביל אהבה. הרי האהבה, זה אומר, אני תורח בשבילך, אתה גם צריך לטרוח בשבילי. ברגע שאני רוצה לשמור על אהבה, אני רוצה לשמור על הטרחה הזאת, כי אהבה אני רוצה אותה. אבל ברגע שאני לא תורח, ואני מבין שהצד אחד ייתן לי אהבה בכל מקרה, אין לי צד אפילו לטרוח, כי הוא תמיד ייתן לי את זה. וברגע שאני לא תורח בשביל הצד השני, אני מזלזל בו. וברגע שאני מזלזל בו ולא מכבד אותו, לעולם אני לא יכול לאהוב אותו. תראה, זה הפלא ופלא. הוא נותן לי והוא אומר לי, אני כל כולי בשבילך, אני אתן לך את הכל, מה שלא תעשה, יוצא שבעצם הוא שם רגל לעצמו. למה הוא שם כרגל לעצמו? כי אם אין הצד השני, צד של לשמור על האהבה הזאת היא לא בר קיום. איך אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, היום בפרט, אתה רואה הורים שנותנים לילדים שלהם, ופנקים אותם בכל תפנו. הילד מתחיל להבין שלא יעזור, ההורה הזה אוהב אותו בכל מקרה, הוא ברטל שהוא יגיע לקניון, הוא ישכב על הרצפה, יעשה בלגן, כי הוא יודע שההורה בסופו של דבר ייתן לו. אז הוא מכיר את הדבר הזה, הוא כבר מגיל צעיר הוא נהיה סוחר, אל תתבלבלו. הילד כבר בגיל 3, 3.5 הוא נהיה סוחר, הוא יודע מה הוא צריך לתת ומה הוא צריך לקבל. הוא נותן חיוכים, הוא מקבל, הוא כבר סוחר. ברגע שהוא יודע שהוא נותן וההורים שלו נותנים בלי גבול, הוא גם לאט לאט, אתה אומר, איך יכול להיות? אני נותן לו ופועל ועושה למענו, והוא מזלזל בי, והוא לא מעריך את מה שאנחנו נותנים לו, והוא לא מעריך, כי אין צד, לא נתת לו שום אופציה בשביל שיעשה בשבילך.
אם אתה לא נותן לצד השני, ואתה אומר לו, תשמע, אני נסם לך בשבילך א' ב' ג', אבל אתה גם מחויב בדברים, בשביל לקבל את א' ב' ג'. העצם בעצם שאני נותן לו אפשרות לטרוח בשבילי, אני מפתח לו אצלו אהבה. אז לכאורה יוצא, אם הבורא אוהב אותנו אהבה אינסופית, היה צריך להיות שהבורא אומר לנו, תשמע, כל השפע בשבילכם, לא משנה מה תעשו. הבורא אומר, תראה, זה מצידי. למה מצידכם אתם לא מרגישים אהבה בשבילי? למה אתם לא מרגישים את האהבה? הרי אני אוהב אתכם באמת, בלי תנאי, בלי הגבלה, בלי כלום, אהבה אינסופית שלא תלויה בדבר. אז למה אתם לא מרגישים את זה? כי לפעמים אתם לא טורחים בשביל להרגיש את האהבה הזאת. אם אתם הייתם טורחים בזה, כל העניין של המצווה. מה זה מצווה? מצווה הוא לנו זה לשון צוותא וחיבור. מה הכוונה של מצווה? אומרים לך, תטרח, תתאמץ, אתה כבר לאט לאט תרגיש את האהבה. כי ברגע שאתה לא מתאמץ ואתה לא עושה כלום ואוהבים אותך, זה רק הצד השני אוהב אותך, אתה לא מרגיש. תאר לעצמך בן אדם, אפילו בתיכון או בגילכם, אוהב נורא את בחורה פלונית. הוא מה זה מחזר ואוהב, יכול להיות שהיא בכלל לא יודעת, והיא גם לא מרגישה שום דבר כלפיו. כי רק הוא אוהב. מתי אני יודע שהיא מתחילה? ברגע שהיא פועלת ולצד השני. אם אין את הדבר הזה, כך ותן, לא יכול להיווצר אהבה. אז מצד הבורא אוהב אותנו באמת אהבה אינסופית. למה אנחנו לא אוהבים את הבורא אהבה אינסופית? כי אנחנו לא משקיעים באהבה הזאת. הבורא אומר, ברגע שאתה תיתן מעצמך, ואתה תוותר על הרצונות האישיים שלך, זה לא קל, אני כל הזמן חוזר, זה לא קל. ברגע שאתה מוותר על הרצונות שלך, ואתה נותן את הרצונות שלך אליי, זה בעצם אתה תורח לעורר את האהבה שבך. בלי קשר אליי, אני אוהב אותך. כי הרי הבורא אוהב אותך גם שאתה עושה חטא וגם שאתה עושה דברים, ולא משנה, הוא אוהב אותך, כי זה אהבה לא תלויה בדבר. אבל אני לעולם לא יכול להרגיש את האהבה הזאת. האהבה הזאת תלויה רק בי, כי ברגע שאני תורח, בא לי ללכת לים ביום שבת ואני עוצר את עצמי, בא לי לאכול על הבוקר או לעשות איזה דבר, או לא להניח תפילין. אז אומר לך בורא, זה בסדר, אני אוהב אותך, אבל אם אתה לא תפעל ולא תזיז את הרצונות שלך, אתה לעולם לא תגיע לאהבה. אתה לא תצליח לאהוב אותי. כי כאילו האהבה הזאת מצידנו זה אהבה של כוח הנתינה. ודרך אגב, לא מי שאוהב נותן, אלא מי שנותן אוהב. זה כלל גדול, זה כלל מאוד יסודי באהבה. לא מי שאוהב נותן. כי ברגע שאני אוהב, יכול להיות אני אוהב, ולפעמים דווקא בגלל שאני אוהב אותך, אני לא נותן לך את זה. כמו אהבה עם ילד, אני אוהב אותו, ואני לא מרשה לו לאכול כל היום ממתקים. אבל מי שנותן ופועל לצד השני ונותן ועוזר ועושה, הוא נקרא אוהב. אם הצד השני לא נותן בחזרה, תדע לך שהצד השני לא אוהב אותך. לכן אחד הדברים שאומרים לכל בן אדם, בעולם המחירות או בעולם הדברים, תעשה איזה משהו, פעולה, שהוא ייתן לך איזה משהו. כי ברגע שהוא נתן לך איזה משהו, ואפילו משהו קטן, הוא מרגיש איזו נקודה שהוא נתן. וברגע שהוא נתן, אצלו יתפתח איזה משהו של אהבה כלפיך. אז לכן, אם אתה רק בגדר, בכל מה שאתה עושה, בחברה, בעבודה, אם רק אתה נותן והצד השני לא נותן, תדע לך נאמנה, שהם רק מזלזלים בך, הם לא אוהבים אותך, ואתה לא, כשאתה סתם יוצא פרייר. כי ברגע שאתה נותן ואחר לא נותן לך, אי אפשר לפתח אהבה, זה רק אהבה אצלך, זה לא אצלם. כן? הלאה. וואו, זמן טס לנו. הייתי בטוח שנגיע לסוף הפרק לפחות. אז זה אמרנו שד משדין יהודאים. אך מכל מקום, קודם שחוזר לקדושה הוא נקרא סטרא אחרא וקליפה. וגם לאחר כך הרשימו נשאר דבוק בגוף. תכף אני אסביר מה זה נקרא רשימו. להיות, כן? כי מכל מאכל ומשקה נעשה תכף דם ובשר מבשרו, ולכן צריך הגוף חיבוט הקבר, לנקות ולטהרותו מטומאתו, שקיבל מהנאת העולם הזה ותענוגיו, מטומאת קליפת נוגה ושדין יהודאים, אלא אם כן, מי שלא נהנה מהעולם הזה, כל ימיו כרבנו הקדוש. הוא אומר פה באמת תורה שלמה. הוא אומר קודם כל, מה זה הרשימו? רשימו זה דבר אומר, הרי הכנסנו לגוף שלנו דבר איסור. עכשיו הדבור כבר נבלע בנו, באיברים שלנו, וזה מטמטם לי את הלב. הוא אומר, אפילו אחרי, יעבור יום, יומיים, זה יוצא, הרי הכל מתחלב בגוף. הוא אומר, אבל מה שנקרא רשימו נשאר. רשימו זה כמו אני לוקח כוס, ממלא אותו בדבש או בשמן. ואומרים לך, יופי, עכשיו את הדבש ואת השמן, תזרוק, תוציא את זה מהכוס. עם כל זה שאני מוציא את הדבש או השמן מהכוס, הטיפות השמן או הדבש לעולם יישארו בכוס, כאילו זה נקרא רשימו. אז הוא אומר, אחרי שהכנסנו איסור לגוף, ואפילו נעשה תענית, או לא נאכל, או נעשה כל מיני פעולות, הוא אומר, הרשימו נשאר שם לעולם. מה צריך בשביל שגם הרשימו הזה ילך מאיתנו?
פה הוא מכניס אותנו כבר, ומפה והלאה, הוא יכניס אותנו למקום שבעצם בעולם החסידות כמעט וכמעט לא מדברים אליו. זה מה? זה עניינים של עונשים. עכשיו, את העונש צריך להבין, וזה יהיה הקדמה, כי אני לא נספיק את הכל, אבל רעיון שנבין. יש עונש שהוא נתפס כעונש, אבל בתורה מהצד הבורא לעולם אין עונש. הבורא לא מעניש אף פעם, אף אחד. מה הכוונה לא מעניש? אנחנו יודעים שיש איסורים ועונשים בתורה. מה זה הכוונה לא מעניש? העונש הוא לא בגלל העונש, הוא בא לתיקון הדבר. וזה ההבדל הגדול. להבדיל, בן אדם גנב, בא לבית משפט, השופט שופט אותו. הוא אומר, תשמע, על הגניבה שלך, אם אין לך כסף להחזיר, אתה צריך לשבת 2 בכלא. או על עבירה שהוא עשה. השופט לא מתחשב מה קורה עם הילדים שלא חטאו, מה עם האישה שלא יהיה לה פרנסה. השופט אומר, שמה, מה אני אעשה? יש חוקים, לפי החוקים הזה אני צריך... הבורא לעולם לא מעניש בן אדם בגלל העונש שהוא רוצה לרעתו. ההפך היא הנותנת. פה הוא מדבר עכשיו על העונש הראשון, כי תכף נראה עונשים אחרים, מה שנקרא חיבוט הקבר. חיבוט הקבר, חז"ל אמרו לנו, שבן אדם נפטר מן העולם, הולכים, תומנים אותו בבית העלמין. כבר בשבוע הראשון שתומנים אותו שם בבית העלמין, הוא עובר חוויה קשה. מה החוויה הזאת? כביכול, המלאכים עומדים עם שלשלאות של ברזל ומקים את הנשמה עם הגוף. למה את הנשמה עם הגוף? כי המדרש אומר לנו שהבן אדם נפטר, הוא עולה לשמיים, הבורא אומר לו, למה עשית א' ב' ג'? הנשמה אומרת, תשמע, ריבונו של עולם, אני בתור נשמה, הנה אני אצלך עכשיו, גם אם אני רוצה לעשות את העבירה, אני לא יכולה. אני לא יכול, עבירה אפשר לעשות רק עם גוף. אז אני ודאי לא אשמה. כביכול הבורא בא לגוף, ואומר, למה עשית את העבירה? היא אומרת, תשמע, אני גוף בלא נשמה. גוף בלא נשמה לא יכולה לעשות את העבירה. הנשמה היא האחראית. הגוף אומר על הנשמה, הנשמה אומרת על הגוף. כביכול הבורא מצרף את שניהם ביחד, ואומר, שניכם ביחד עשיתם את העבירה. שניכם ביחד צריכים לתאר אותה. לא עניין שמלקים אותה בשביל להעניש אותה או בשביל להכאיב לה. זה כמו להבדיל שבגד יתלכלך, צריכים להכניס אותו למכונת כביסה. ואם היית שואל את הבגד במכונת כביסה, אתה אומר, וואו, איזה איסורים אני חובד פה במכונת כביסה. תורקים אותי מצד לצד, יש לי סבון, שם אותי על 150 מעלות. אני פה עוברת גיהנום. אבל הגיהנום הזה, זה בעצם מה שהנשמה, ולהבדיל הגוף, הבגדים שנמצאת במכונת כביסה, התקבסו וייצאו לבנים. הבורא אומר, נשמה טהורה, היית בעולם הזה, עשית לדברים, גם לפעמים דברים אסורים. אני רוצה אותך בעולם הבא נקי, בשביל שתיכנס נקי, צריך לחוות אותך. לחוות אותך זה כאילו לתת לך מכות, בשביל להוריד לך את כל הלכלוך שעליך. לא בגלל שאתה אשם, לא בגלל שאני מעניש, בגלל העונש, לא בגלל שאני רוצה את רעתך, בדיוק ההפך. ההפך היא הנותנת. אני רוצה את טובתך, ובגלל שאני אוהב אותך ואני רוצה אותך נקי, אני חייב לתת לך את המלכות האלה בשביל לעשות אותך יותר זך ונקי. עכשיו הוא ימשיך איתנו עוד יותר, יש מה שנקרא, מה זה בכלל? זה נקרא חיבוט הקבר. עכשיו הוא יגיד לנו, יש אנשים שלא מספיק חיבוט הקבר. חיבוט הקבר זה בעצם לעצור את התאוות האלה שהיינו פה בעולם הזה. אכלנו כל מיני דברים בגלל תאווה, עשינו כל מיני דברים רק בשביל התאווה. אומר בורא עולם, את התאווה הזאת צריכים לנקות, כי בעולם הבא אין את התאוות האלה. בעולם הזה היה לך תאווה של נשים, תאווה של כסף, תאווה של אכילה, תאווה של מלא דברים. בעולם הבא, הנשמה רק מגיעה. אין לה תאווה של נשים שם, כי הנשמה היא לא זכר ולא נקבה. רק באצלנו שיש גוף יש זכר ונקבה. הנשמה של כל אחד מאיתנו היא גם זכר וגם נקבה, שלא תתבלבלו. מה זה נקרא זכר ומה זה נקרא נקבה? תמיד הבורא הוא נקרא זכר והבני אדם הם נקראים נקבה. למה? כי הבורא הוא המשפיע ואנחנו המקבלים. יוצא בעצם כל מי שמקבל הוא נקבה, כל מי שהוא משפיע הוא הנותן, הוא הזכר. אז פעמים שאנחנו נותנים לאחרים, זה מצד הנשמה הזכרית שבי. כשאני מקבל מאחרים, זה מצד הנשמה הנקבית שבי, כי הנשמה היא לא זכר ולא נקבה. היא זכר כשהיא נותנת, היא נקבה כשהיא מקבלת. זה נקרא זכר ונקבה. אז כשאנחנו מדברים בעולם הבא, יש לי תאווה של נשים, יש לי תאווה, כל זה בעולם הזה. כי בעולם הבא לא יכול להיות לי תאווה של נשים. למה לא יכול להיות לי תאווה של נשים אם אני גבר? כי הנשמה שלי היא זכר ונקבה. אין חילוק. חילוק זה רק בגוף. אז כל התאוות שאנחנו מתאבים בעולם הזה, אומרים לך, תשמע, בשמיים זה לא שייך. אם בשמיים זה לא שייך, אז מה עושים? כביכול אם בן אדם היום מת, הוא עולה לשמיים, הנשמה שלו עכשיו פורחת, הולכת לפני הבורא עולם. הבורא עולם אומר לו, אתה יודע מי אתה? כן, אתה זה הרצונות שלך, התאוות שלך, החשקים שלך, זה אתה. אתה זה לא הגוף, הגוף זה דרך הגוף, הלבוש הזה, עשית את הדברים. יופי, עכשיו מה קורה שאני יצאתי מהגוף?
אם בן אדם, ההלך המחשבה שלו כל הזמן זה רק תככים, מריבות ונשים וכבוד וכו', זהו. עכשיו שהוא מגיע לעולם הבא, הוא אומר לו, תשמע, פה יש לך את התאוות שבאת מהעולם למטה, אבל אין לך קיום איך לעשות אותם. כי כשהיית בגוף למטה, אם היה לך תאוות נשים, או אם היית בחור יפה או מושך, אז יכול להיות שהיה לך הרבה נשים. אם לא, גם עם קצת כסף, אתה יכול גם להשיג את זה. אם יש לך תאווה של כבוד, של אכילה, של זה, אתה יכול תמיד להשיג. לקחת אפילו הלוואה לעשות את התאוות האלה. אבל בשמיים אי אפשר לעשות את זה. אתה לא יכול, אין לך גוף שם. גם אין את הצורך הזה. כי אתה רואה מציאות אלוקית אחרת לגמרי, לא קשורה לעולם שלנו. אז אם בן אדם נשאר עם כל התאוות האלה, הבורא אומר עולם, איך אני אסלק לך עכשיו את התאוות האלה? צריך לנקות אותך. הנקיון הזה זה בעצם, כביכול מה שנקרא, תהליך ראשון זה חיבוט הקבר. עכשיו התהליך הזה, אם היינו שואלים בני אדם, תגיד, היית מוכן לוותר על התהליך הזה של חיבוט הקבר? כל אחד היה אומר, בוודאי, מה עושים? ויש גם כל מיני חז"ל שאומרים לנו, יש כל מיני פתרונות איך לעבור את חיבוט הקבר. אבל כשאדם מבין את זה בפנימיות, הוא אומר, למה לוותר על חיבוט הקבר? עוד איסורים, נכון יש איסורים בעולם הזה, מנקים לך עבירות, זה נכון. כאילו שנותן לך עוד איסורים גם אחרי כדי שתגיע. נכון, בדיוק. האיסורים מחפרים בעולם הזה הרבה. בן אדם שעובר פה בעולם הזה איסורים, האיסורים מחפרים על הרבה מאוד עוונות. ולכן, כשבן אדם נמצא באיסורים, יש לנו מה שנקרא היום, בעולם החיצוני, זה נקרא מוות... לא מוות קליני, מוות שבן אדם כאילו רוצה למות, ופשוט מורידים אותו מהמכשירים. המתת חסד. בתורה שלנו זה נקרא רצח גמור. למה זה רצח גמור? אתה אומר, תשמע, הבן אדם בעל איסורים, שוכב, כל כולו מכה, פצע וחבורה. הוא לא יכול לתקשר אפילו, הוא עם נשימה ועם זון, וסובל. ואתה אומר, תשמע, בוא ניגל אותו מאיסורים, נוציא לו את המכשירים, הוא ימות. או שניתן לו זריקה והוא ימות. שואלים את המשפחה, והרבה פעם משפחה נשפע, באמת אנשים טובים, רק לא מודעים. ואומרים, תשמע, בוא נעשה לו את הזריקה, נוציא אותו מהאיסורים האלה. והנשמה הזאת היא בעצם, שאני מנתק אותה, קודם כל אני עובר על לא תרצח. למה? כי זה רצח, כי אם היה מגיע לו עוד יום, ולקחתי יום אחד לפני, רצחתי אותו. שנית כל רגע שהוא עובר פה ייסורים בעולם שלנו, זה לאין ארוך מנקה אותו בעולם הבא. אז שבן אדם חווה ייסורים בעולם הזה, מנקים אותו בעולם הבא. גם אחרי שהוא נפטר, צריך לעבור את הייסורים האלה. למה הייסורים האלה? קוראים לו, תשמע, גם אפילו אם אחר כך השתפרת ועשית תשובה, יש דברים שנדבקו בך, כמו שאמרנו, מה זה רשימו? הכוס הייתה מלאה שמן, שפכתי, ניקתי אותה, אבל טיפות של שמן או של דבש יישאר בכוס. צריך גם אותם לתאר. הבורא הוא טהור. הוא אומר, תשמע, מי שלא יהיה טהור, לא יכול לבוא אליי. לא יכול. אין טהור וטמא נדבקים ביחד. אני טהור, הבורא אומר. אני רוצה אותך גם טהור. מה שאני אנקה אותך וישים אותך בגיהנום ובכף הכלא וייסורים וחיבוט הקבר, זה רק בשביל לנקות אותך, לא משהו אחר. ודרך אגב, שהנשמה מגיעה לשם, היא בעצמה דורשת את זה. כי למה? כי תאר לעצמך, אני אומר לך עכשיו, תשמע, אחיך מתחתן היום, תבוא לחתונה. אתה אומר, הייתי מאוד רוצה לבוא לחתונה של אחי, אם יש לי רק אח אחד, בפרט, אני אוהב אותו אהבה נפש, אבל מה אני אעשה? אין לי בגד אחד נקי, אני לא יכול לבוא מלוכלך, קשה לי. יש שם כולם אנשים עם בגדים יפים, האורחים כולם, רק אני יכול להיכנס עם בגד מלוכלך. אתה אומר, תשמע, אם היה לו בגדים נקיים, זה לא היה שאלה בכלל אם הוא הולך לחתונה הזאת. אבל כשיש לו את הבגדים מלוכלכים, הוא מרגיש לא נוח ללכת לחתונה שהוא הכי הרבה רוצה להיות בה. הבורא אומר כביכול בשמיים, שהנפש כבר רואה את המציאות האלוקית, היא כל כך כמאה ורוצה להגיע לאלוקות הזאת, שהיא בעצמה אומרת, ריבונו של עולם, תעשה מה שאתה רוצה, תתאר אותי. אני רוצה אותך, אני לא רוצה שום דבר אחר. יש לי עוד מחשבות של רצונות של העולם למטה, עם כל מיני חשקים נמוכים מאוד, עם כל מיני תאוות שלמטה זה היה וואו, להשיג נשים, להשיג כבוד, להשיג כסף, להשיג בתים, שאתה אומר וואו, למטה זה היה, הרי שלא נשלט עצמנו. אם נשאל כל אחד מאיתנו, מי זה אדם מוצלח בעיניך? אתה תראה שרוב רובנו נגיד על איזה סוג של שחקן מצליח, או כדורגלן מצליח, או איזה מיליארדר מצליח, ואנחנו אומרים, וואו, זה אלה מסכנים, כי כשהם יגיעו למעלה, כל מה שהיה להם תאוות בעולם הזה, כלום אין להם שם למעלה. אז פה בעולם הזה אמרנו, החיצוני זה נראה אושר, זה נראה תענוג, זה נראה שיא הצלחה, זה נראה משהו הפאר. אומר לך, נכון, תחשוב רגע, יום מן הימים כולנו נעזוב, וזה לא משנה אם זה בגיל 40, 60 או 120, אתה תעזוב את העולם הזה. ברגע שאתה תעזוב את העולם הזה, מה שישאר מהמהות שלך, זה רק מה שאתה רצית, זה אתה זה הרצון. רשום, אם יש את נפשך לדעת, הכוונה אם יש את רצונך לדעת. הרצון זה הנפש, וברגע שהרצונות שלי רק רצונות גשמיים ותאוותניים, עם זה אני אלך לשמיים. הבורא אומר, נשמה,
אני מודע לזה שרוב רובם כאלה. אבל גם שאתה תגיע לשם אני אנקה אותך. למה אני אנקה אותך? כי אני אוהב אותך. אז מפה והלאה, את כל בעצם מה שהוא יגיד לנו פה בהמשך, הוא יסביר לנו שגם כף הקלע וגם גיהנום וגם כל הדברים שנשמעים, אתה אומר, למה מפחידים אותנו? למה הרבה פעמים רבנים מפחידים? זה לא דרך החסידות. אנחנו נראה גן פרקים, 53 פרקים, הוא ידבר איתנו, הוא יביא בכמה מקומות בודדים על עניינים של עונשים. למה? כי הוא אומר, שמע, אני לא רוצה אותך חוזר בתשובה, עושה מעשים, רק בגלל שאתה מפחד. כי מה קורה שברגע שאתה מפחד אתה עושה? אתה לא עושה את זה מאהבה, אתה עושה את זה בגלל שאתה אוהב את עצמך ואתה מפחד שלא יהיה לך טוב. אז זה לא נקרא אהבה אמיתית, זה נקרא אהבה עצמית. אני לא רוצה אותך שם, אני רוצה אותך עם אהבה אמיתית. אז אני לא רוצה להפחיד אותך. אבל זה שאני לא רוצה להפחיד אותך, זה לא אומר שזה לא קיים, זה קיים, בטח שזה קיים. יש גיהנום, יש כף הקלע, יש דברים רעים. אבל הדברים הרעים האלה, גם כשהוא מביא אותם בעל התניא, הוא כל כך מעדן אותם. כי הוא אומר, הדברים הרעים, זה שלמה המלך אמר, חוסך שבטו, שונא בנו. מה זה חוסך שבטו, שונא בנו? ברגע שאתה לא מעמיד את הילד במקום, כמו שאמרנו קודם, ואתה נותן לו רק מה שהוא רוצה, זה לא נקרא אהבה. זה לא נקרא אהבה, כי אם לא שמים גבולות ולא שמים דברים, ולא נותנים עונשים, הילד הזה יגדל ילד פרא. ילד פרא, כי אני חייב לכל אחד לשים גבול. והגבול הזה, זה רק בגלל אהבה. זה לא בגלל משהו אחר. אם הילד שלי מסתובב עם ילד פרחח, ואני רוצה ואני מגביל אותו וסוגר אותו ולא נותן לו לצאת. אתה תגיד לי, רק רגע, למה רק לילד שלך אתה עושה את זה? הרי גם הילד ההוא פרחח שמסתובב איתו. אולי גם לא תיתן עונש, אולי גם לא תעשה את זה. אז קודם כל שתי תשובות, קודם כל זה לא הילד שלי, זה לא האחריות שלי. ושנית כל, אותו זה הילד שלי, אותו אני אוהב, אותו אני צריך לחנך. אני רוצה, בגלל שאני אוהב אותו, אני מונע ממנו. זה שהוא לא אחר, קודם כל זה לא באחריותי, וגם אני לא מרגיש כל כך אהבה בשביל עכשיו לתקן את כל העולם. בוא נתחיל לתקן מה שיש בבית, אתה קרוב אליי. כי מי שאוהב באמת, שם גבולות. והבורא אוהב אותנו באמת, לכן הוא שם לנו הרבה הגבלות והרבה איסורים. והוא אומר, זה מותר וזה אסור, זה כשר וזה טרף, זה בסדר לעשות, זה לא בסדר לעשות. ואחד מישהו מן הצד ואומר, למה ריבונו של עולם? כשמסתכלים, הרבה פעמים אני שומע שאם אני מדבר בפרט פעם ראשונה אצל ציבור, הרבה פעמים אומרים, תשמע, הבורא אוהב אותנו ודפק אותנו. למה? להם נתן רק 7 מצוות, לנו נתן 613 מצוות. מה זה? תן לנו גם אנחנו רוצים רק 7 מצוות. איזה כיף היה לנו. מה 7 מצוות? מה זה? כמעט לא עושים כלום. לנו 613. אבל אנחנו אומרים, בגלל שהבורא אוהב אותנו, נתן לנו והרבה לנו תורה ומצוות. כי הוא אומר, אני אוהב אתכם. בגלל שאני אוהב אתכם, אני שם לכם הרבה איסורים בשביל שתתגברו על זה. רק בגלל שאתה מתגבר על זה, ואתה כובש את התאוות האלה, אתה מתקרב אליי. זה נקרא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא רשום בתוכו. אנחנו עושים מקדש לבורא, אבל מאיפה הוא שוכן הבורא? לא בתוך המקדש, בתוך הלב של כל אחד ואחד מאיתנו. איך הוא שוכן בלב של כל אחד ואחד מאיתנו? ברגע שהוא אומר, תפנה לי מקום בלב שלך, נשמה. הפינוי מקום שלנו אצל הבורא, זה הכוונה, תזיז קצת את התאוות שלך. אתה כל כולך שקוע בתאוות. עכשיו, אנחנו לא מלאכים, וזה בסדר שיש לנו תאוות, וזה תהליך איתי, זה לא קורה ביום אחד, זה יכול להיות בן אדם שעובד על עצמו הרבה מאוד שנים, אבל עם הזמן הוא כובש עוד יד ועוד יד ועוד יד, אחרי שבן אדם אף פעם הוא לא רואה את המעלה שלו, כי בן אדם בדרך כלל הוא תמיד עולה, והעלייה היא כל פעם מדרגה קטנה, אבל מי רואה את זה? כך בן אדם שכבר רוצה קצת באמת להתקדש ולחזור ולהיות אותנטי ולהיות הוא עצמו. תראה בן אדם אחר שהיה חבר שלו ולא פגש אותו שנה, שנתיים, פתאום הוא מסתכל עליו ואומר, תשמע לה, בוא'נה, כמה, איזה מדרגה הגעת, תראה איך התקדשת, איך אתה שומר על הפה שלך, איך אתה לא מקלל, איך אתה רואה דברים אחרת, איך הגעת לזה? הוא בעצמו לא יודע, כי הוא כל פעם עלה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, כי הוא לא מרגיש את זה, זה עלייה קטנה. מי שלא רואה אותו הרבה זמן, כמו זה שמו, להבדיל, אתה לא רואה, אתה מסתכל על הבן דוד של האח, הבן של אח שלך, שהוא היה בן שנתיים לא ראית אותו, פתאום אתה רואה אותו בגיל 4-5, אתה אומר, וואלה, איך הוא נהיה כזה גדול? כאילו, עבר שנתיים כזה מהר, לא שמתי לב, כי מי שמהצד לא רואה את העלייה הזאת. כל אחד מאיתנו, באמת, העלייה היא לעולם היא איטית וקטנה. אבל הקטנה הזאת היא כל פעם עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. מי שמסתכל אחר כך אחורה אומר, וואו, שמע, אתה השתנית, אתה נהיית בן אדם אחר. אתה התקדשת, אנחנו לא הכרנו אותך במצב הזה. וזה גדולה בכל פעם לעשות עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. טוב, גד אמר לי לסיים היום ב-10, יותר מוקדם. לחיים עוד איזה 10 דקות. טוב, נעשה אחד לחיים, יאללה. לחיים אחד, להפיק את המתח. לחיים, נשמה. זה הדבש, אני רוצה דבש. לחיים, נשמה. תראה, אחד הדברים היפים של האדמו"ר הזקן, זה שהוא שם הכל על השולחן.
הוא לא הסתיר מאיתנו שום דבר. חסידות זה רק להראות את הצד הטוב, אבל גם את הצד הרע שצריך, הוא אומר, תשמע, תהיה מודע לו, אל תשלה את עצמך, יש גם דברים רעים. הדברים הרעים זה רק בגלל שאנחנו תופסים את הדבר כרע, אבל הוא לא רע. כי באמת מהבורא אין דבר כזה רע, כי הוא כל כולו טוב, והטוב רוצה תמיד רק טוב. אבל הטוב הזה שהוא רוצה לגבינו, בהרבה פעמים, זה נקרא ייסורים. הייסורים האלה שבאים על האדם, הבורא אומר, זה בגלל, הוא יסביר לנו בפרקים יותר מאוחרים, שאנחנו אומרים, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. כך אומר דוד המלך בתהילים. אז הוא אומר, מה זה אשרי הגבר אשר תייסרנו יה? למה יה? אנחנו יודעים שהשם של הבורא זה י' וה' וו' וה'. עכשיו, ככל שמתקדמים לשם הראשון, היוד זה מסמל, הקוצו של יוד זה הכתר, היוד זה החוכמה וכו', זה האותיות הראשונות הן יותר קדושות. אז הוא אומר, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, מהיוד קי. למה? כי הרבה פעמים שמגיע הדברים לעולם שלנו, יסורים, זה בגלל שזה נקרא מעלמא דאיטקסיה. יש מה שנקרא עלמא דאיטגליה ועלמא דאיטקסיה. יש עולמות יותר מכוסים ויש עולמות יותר גלויים. כשאנחנו מקבלים את השפע של טוב, הנראה והנגלה בעולם שלנו, זה בגלל שהשפע מגיע מעולם מגולה. אבל הבורא אומר, יש עולם יותר גבוה מזה, שגם את זה אני רוצה לתת לכם. אבל כשזה מגיע לפה, אין כלי לקבל אותו, וזה לכן מגיע בייסורים. אז לפעמים, אומר הבורא, אני רוצה לפתח אותך. אני בכוונה שם לך רגל, בכוונה שם לך מכשול, בכוונה נותן לך ייסורים, אבל זה מגיע מאהבה כל כך גבוהה, רק אין לך כלי לקבל את זה. אז שאתה מרגיש את זה בעולם הזה, זה נראה לך כאילו, מה זה? זה לא כיף, זה אפילו ייסורים. אבל זה אומר הבורא עולם, זה בדיוק רק בשביל לגדל אותך. אני לא אעשה לך את המצב הזה כל הזמן, בשביל שלא תתייאש. אבל המצב הזה מדי פעם אני כן חייב לעשות לך את זה. הסברנו את זה באחד השערים, אתם זוכרים, שאנחנו אומרים, דוד המלך אומר בתהילים, אצל הבורא רשום, איך זה אמרנו שמה, ברח לי הפסוק בתהילים, שאומר שהבורא נותן את אשר יואב השם, לא, זה ברח לי. איך זה היה שם הפסוק? בקיצור, שהבורא את מי שהוא אוהב, כן, השם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. לא, זה אחד השיעורים אמרתי את זה. עוד פעם, אני רק חוזר למי שלא היה פה, שתבינו את הרעיון. הפסוק הזה מסיים שאצל הרשע, הקדוש ברוך הוא שונא. היה צריך להגיד שהבורא את מי שעושה טוב, הבורא אוהב. אבל רשום, השם צדיק יבחן. כי הוא אומר, האהבה שלי זה הבחינה שאני נותן לך. והבחינות שאני נותן לך, הרבה פעמים זה הייסורים עצמם. כי כשבן אדם מתייסר, אמרנו, לוקחים ממנו את המוחין שלו, וזה נקרא מוחין דקטנות. כשבן אדם מגיע לייסורים, הוא אומר, עזוב אותי, אין לי כוח להסתכל, לא עליי, לא על אחרים, לא על התורה, לא בא לי כלום. תן לי עכשיו רק סתם לישון במיטה ולהתבטל, ולא מעניין אותי שום דבר. זה מגיע, זה קשה. אף אחד לא חושב שזה הייסורים הם קלים. אבל הייסורים ברגע שבן אדם יודע איך להתגבר עליהם, ולאט לאט הוא בונה את עצמו באמונה, אז יש לו כלים. כי מי שאין לו כלים ואמונה וביטחון בהשם, הייסורים מפילים והם שומקים, ולפעמים גם מגיע לכפירה עד כדי כך שהוא אומר, עזוב, אין כלום. הכל שטויות, כי לא יכול להיות שאני אעשה את הטוב, ומהשמיים אני אקבל את הרע. אז הוא בועט בכל הדברים האלה, והבורא אומר, חבל, אני לא נתתי לך את הייסורים סתם בשביל שתבעט בי או שתגיע להחלטה שאין אותי. אני נתתי לך את הייסורים בשביל לפתח אותך. אתה רק היית צריך יותר להתבונן בזה ולהעמיק ולהבין שהכל זה ממני, אין דבר שזה לא ממני. בעל שם טוב אומר, מי שחושב שיש שטן, יצר הרע, עבודה זרה, הוא מדבר אבל. אין, זה הכל הבורא, זה הכל רק הוא מתלבש. הבורא מתלבש בשטן, הבורא מתלבש ביצר הרע, הבורא מתלבש, אין שום דבר, זה הכל הוא. אז שאם הוא עושה את זה, זה לא בגלל שהוא רוצה להכשיל אותי, זה בגלל שהוא רוצה לרומם אותי. אז כל צרה שיבוא לאדם, גם אם לפעמים זה קשה לו, הוא צריך דבר אחד להבין. אל תיבד בייסורים. אנחנו לא מקדשים את המוות ולא מקדשים את הייסורים. אנחנו רוצים שלכל אחד יהיה טוב בנראה ובנגלה, אבל זה לא תלוי כל הזמן בנו. כשזה בא, אל תבעט בזה. אל תגיד לא רוצה את זה, לא אין לו סחרן, תבין שאתה עובר בסך הכל תהליך, ואין פה, בזה אני אסיים, כולם אולי מכירים את הסיפור, שהיה פעם אחד זקן, שהוא היה מאוד מאוד מקובל, והוא היה מסתובב עם מקל אחד, כל הזמן מסתובב, אז כשהוא נפטר, כל התלמידים וכל הזה, וואו, מי יזכה לקבל את המקל הזה, מי יקבל את המקל הזה, זה מקל של מקובל, והיו רואים איך קוראים לזה, על המקל, היה רשום גמזי, ונסו לתת פירושים, ואולי זה קבלה, ומה זה אומר, וזה וזה, עד שבא אחד אמר להם, רשום פה גם זה לטובה, זה רשום אולי בראשי, גם זו לטובה, כן?
אז בעצם, סליחה, גם זה יעבור, גם זה יעבור. זאת אומרת, בא לכל בן אדם שקורא לו משהו בחיים, תמיד צריך לדעת, זה יעבור נשמה, זה רק פרק זמן מסוים. זה פרק זמן, בין אם זה טוב, בין אם זה רע. זה יהיה רק פרק בחיים. לכן הרבה פעמים אנחנו מפחדים ממה שיקרה בפרקים האלה, כן? היה לנו לא מזמן שהלכנו באיזה כמה חבר'ה לעשות איזה משהו, ולפני כמה חודשים. ואז שמה, בתוך כדי, אמרו לנו, תשמע, בוא ניכנס לאיזה בית, שאנחנו לא מכירים אותו, והיינו צריכים לשהות בו פרק זמן מסוים, כי זה לא אנחנו, האנשים שלנו, ואנחנו הלכנו להתפלל. ואז אנשים אומרים, מה אנחנו ניכנס לבית הזה? יכול להיות מה זה? אנחנו לא מכירים את האישה, לא את הילדים, מה נדבר, מה נעשה? ואז אמרתי להם, תשמעו, זה, קודם כל, עם זה שאנחנו לא יודעים מה יהיה שם, זה כבר סבבה. למה זה? אני יכול לקחת את זה ולהסתכל, להגיד, מה? איזה פדיחה, אני הולך להיכנס למקום. שוואלה, אני לא יודע מה יהיה שם, מה זה? נסתכל אחד על השני, אין לנו על מה לדבר, אין לנו על הסם, אני ככה בובות, נחכה עד שאתם תבואו מהתפילה, מה? אבל אפשר להסתכל על זה, אמרתי להם, בצד חיובי. וואלה, זה יכול להיות חוויה, בין אם זה יהיה חוויה שלילית, בין אם זה יהיה חוויה חיובית, בעבר, שאתם תסתכלו על זה, זה יהיה חוויה. אתם תגידו, איזה פדיחה עברנו שם, ישבנו מולה, לא ידענו מה לדבר, ישבנו ככה, חצי שעה. אז באותו רגע, זה מה זה פדיחה? אבל שאתה תספר את זה אחר כך לחברים שלך, ותספר את החוויה הזו, תגיד, וואלה, הנה, תראה, גם את החוויה הזו עברנו. זה יעבור. אז בין אם זה יהיה חוויה חווייתית טובה, בין אם זה יהיה חוויה שלילית, זה בסך הכל חוויה. כי באותו רגע זה יכול להיות מה זה פדיחה, ומה זה לא בא לי, ומה אתה מכניס אותי לגוב האריות, שבכלל אני לא רוצה להיות שם. לא רוצה להיות במקום שלא מכירים אותי. אבל, אומר לך, זה נכון, זה בגלל שאתה מסתכל רק כאן ועכשיו. שאתה תסתכל על זה בהמשך, גם אם זה יהיה חוויה שלילית ואתה תספר אותה לחברים שלך, שאתה תספר אותם לחברים שלך, זה יהיה מאוד חיובי. כי אתה תעבור את החוויה הזו, הכל עובר פה, הכל כלום פה, הכל הבל ורוח, הכל אנחנו מפחדים כל כך מהלא נודע, מפחדים כל כך מהחוויות השליליות, שבעצם אומרת, שמע, למה אתה כל כך מפחד? אתה בסך הכל עובר חוויות. הדבר שהכי מפחיד זה שלא תעבור חוויות. תשב רק בספה ככה ותשתהיה ואתה בעצמך. לא יהיה לך לא את החוויות החיוביות, לא את השליליות, לא כלום. אבל אתה מפספס את החיים. אתה מפספס את החיים, חבל. תצא, תעשה, תפעל, גם אם זה יהיה שלילי, גם אם זה לא יהיה כמו שאתה רוצה, אבל זה בסופו של דבר, גם זה יעבור וזה יהיה חוויה. יהיה רצון שנזכה לזה. שבוע הבא נמשיך באותו נקודה.